אחריהם יחזיק באויז נוירו, בגבור נוירו, מואשקה בג, בלווי עזרי, שגם מורן חסני, גם סקור, יפליגו לעבדו, מודוילס, וכל העום, לא השם פי, בגבור נוירו, בנוגו, יויס הרבה, על מרוי שוטס, בויס ובגבור ממש, אז היה אמתו, הגוין, גוין, גוין אוילום, קודש של הטויר, הסטייפולה, אז נקצת. ואז התחיל הנוגה, תקוף הסעזוב, מותר להגיד, שכבוד הטויר עם שיר בויס ובתויקף, בויס ובתויקף, אין גבול, אבל זה היה תקוף הסעזוב ממש. מה שיש עוד, מה שעוד נשאר בזה, וישבוכו נמשיך ובונם וסיכוינם עד למיילו, למיילו, למיילו. וזה, לא, לא, כשבוכו עדיין בדובד ליבו. כשהיה לנו המנהיג הגודל הזה, תמיד בביר ארגון ישראל, חוננו לבוכו, חוננו לבוכו, תמיד בסבטי, שהרבה הרבה זמן לא היה מנה כזה, מנה בחויש בויס ועודו, תקופו. הוא היה אומר, כמה פעמים שמעתי ממנו, מה היינו עושים, עכשיו אנחנו סומכים, שהוא פותר אותנו, מוכר הזה, מוכר הזה, דויג הזה, מרים כבד הזה.